טוב חבר'ה, אז עכשיו אני חוזרת לחדר. אין לי מה לעשות, אז כאילו עדיף שאני אחזור מאשר שאני אהיה סתם בבריכה. טוב, אז אני אעלה המדרגות ויהיה לי קיצר משעמם בחדר, אבל גם משעמם לי בבריכה שם, אין מה לעשות בבריכה. אז תסתכלו, זו הבריכה שרציתי להיות בה, אבל בריכה שציימתי לכם מסביבה בגלל שהחדר הפקד שלנו מול הבריכה הזאת, אז כאילו ככה יוצא. אוקיי, אני עולה וכשאני אסיים אני אחזור לכם. טוב, סיימתי בדיוק בדקה כזה טוב, אני דקה אכתוב לכם. טוב, הגעתי לחדר שלי, מתקתק